היי היי, אחת אחת. הנה בכחול, 8 בדש, מספר 23 הקאפי, 6 זה, 6 זה שי גולן, 6 זה שי גולן, 9 שמה זה חן ראובן, 21 אורדדיה. מה? תשתדל, היד שלך. כן. לא בחיבור. קצת יותר למעלה. כן. הנה, וליד הכדור. ליד הכדור כבר ויקטור, ויקטור מרי, אתה מקבל אותי ב... הנה, ויקטור מרי. הנה, מספר 8 זה בדש. שם זה... בן מייזן. שבע זה רס שביט, מספר 21 דדיה. והנה מתחיל המשחק, סמיה כבר מתחיל ומחפש את החברים שלו, חן ראובן כבר למעלה, זהו אנואר מורד, משתלט על הכדור, מנסה להגיע אל שביט, עכשיו סויל ארמלי מנקה את הכדור שם, עבר ההגנה הזאת של לוד עם גרבלי, מספר 21 זה דדיה, מחזיר את הכדור האחרונית למעוז סמיה. הנה מאוס סמיה לחברו גרבלי, עבור הבלם, בן גרבלי. מגן השמאלי, זהו עומר משאלה. הנה אנחנו רואים את אנואר מורד, יורד אחורנית. על הקו אנחנו כבר רואים את דדיה, ובחוליה הקדמית יותר אנחנו רואים את 77. הנה, מי בא לקבל את הכדור? יפה מאוד, זהו היה חן ראובן. הנה הכדור שם לעברו של רס שביט. ועכשיו ביתר תל אביב, עצה קדימה עם מספר 14, זהו מייזן, הנה מייזן חודר לרחבה, ונבלם לקרן, קרן לזכותה של ביתר תל אביב, ביתר תל אביב רמלה. קרן קצרה, עכשיו בדש, הכדור שלו על פי הרחבה, מגיע שם יוג'ין ננסה, מעביר את זה לקפטן דינה קאפי, זהו המגן השמאלי. חדידה. דינה קאפי. לא נגמר, לא נגמר, עכשיו נגמר. דינה קאפי הוא המגיע קפטן, דינה קאפי הוא הקפטן, יש לו את מספר 12, סויל ארמלי, בדש מאחורה, ארמלי חולף על פני השחקן שלו, והכדור הזה יש אל ההגנה המקומית. סמיה. ויקטור מרי בשפיץ, גם פיליפ מנה בשמאל, זהו דיאגו סאליס.
איזה הקפצה טובה, אנואר מורד, אל ויקטור מארי, אחורנית לפיליפ אבו מנה. יפה, משאלה. עכשיו ביתר תל אביב, אצה רצה קדימה עם ג'רסי, הכדור לעברו שם של מייזן. וואה, עכשיו אנחנו רואים שם את ויקטור מארי, חודר לרחבה, שביט ממתין לכדור, עוד לא יצא, הכדור עדיין של עוד. בוא נראה מה יהיה שם. חוזר אחרונית עכשיו למשלה, הכדור הזה עולה על פי ישר, אוי, והנגיחה של שביט החוצה. רס שביט, שבע זה שביט. חת, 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 חת. עוד רייטר. חת. הנה עכשיו ההגנה שם מנסה להתמקם, והכדור הזה מורחק. הוא אומר שהיום רוצה לעשות לך בדיקה. מה? חת, שתיים, חת, שתיים, חת, שתיים. חת, שתיים, חת, שתיים. טוב? כדור חוץ עכשיו. אנואר מורד. התקפה היא של עוד. מספר 21, משאלה. הנה, לא נגמר שם. מגיע מארי. זה היה דדיה כמובן, הוא המגן הימני. הנה דדיה. דדיה לברו של מספר 9 חן ראובן. ושוב כדור חוץ של לוד. לא נגמר, אנואר מורד. עכשיו שוב דדיה, והגנה עכשיו של בני לוד שולחת את השחקנים לאחור. הנה מגיע יוג'ין ננסה. יש לו מהירות, יפה, הוא עובר יפה שם את סמיה, עוד לא נגמר. עכשיו ההצטרפות שם, גם ארמלי שם, גם מייזן. בסופו של דבר הוא מוסר את הכדור הזה אחורנית. התקפה מתחילה מחדש עם בדש. עכשיו אל הצד השני, עם ג'רסי. חדידה. לא נגמר, עכשיו זה נגמר. עומר משאלה, מוציא את כדור החוץ. הנה שביט, עכשיו הקאפי. הנה חוטף את הכדור שם, מספר 21. הכדור לעברו של רז שביט. מרי ממתין שם, מרי had a little lamb. עושים זה סאליס, 77, זה פיליפ אמואנה. עושים זה סאליס. והלחץ שם על קאץ. אנואר מורד מבקש את הכדור, אבל מי שמקבל את הכדור זה דדיה. אץ רץ לו דדיה. לא טוב. חן ראובן אחורנית לאבו מנה הקפטן. הנה דיאגו סאליס עוצר את הכדור, לא מוותר עדיין. סאליס, המאבק מול ג'רסי.
הוא לא עכשיו יכול להיות מתפרצת, ארמלי. אנסה ינסה להגיע. רק מנסה. הכדור חוץ הוא של ג'רסי, ביתר תל אביב בכחול. מייזן. דדיה. וואלה, נפל לנו השידור. נפל? כן. אז תעשה שם סדר פעם בטלפון. מה זה? יש שם טלפון. איזה? זה? הטלפון שלנו אתה מחובר, כן. תעשה פעם. הנה עכשיו אנסה, חודר לרחבה, מוציא את הכדור! אוי אוי אוי. כמעט, מייזן. 0-9 זה? כן, מחייג, אבל אף אחד לא עונה. טוב, רגע, אני מתקשר אליי, שנייה אחת. מי המספר? מי בו? לא, זה האוף טיוב, לאן שאתה מחובר, זה השיתוף. לא, אני מסתכל מי זה המספר שם. חדידה, מעלה את הקרן, הכדור מוחק. אה, בסדר, בנתי. ה-0-9. אה, כן. הוא עכשיו יכול לבוא מתפרצת של רז שביט. מחובר או לא? לא. חדידה, כדור העומק לבוא של מייזן! הכדור עדיין שלו! הנה הזדמנות למייזן! הוא הרחקה מהקו של סמיה! ועכשיו מגיע ארמלי! חדידה! פנימה! גולסו! גולסו! גולסו ברמלה! ביתר תל אביב עולה ליתרון 1-0 על פני לוד, וזה גיא חדידה, הוא זה שכובש את השער אחרי מבצע של כל כמעט קרוב שחקני ההתקפה והקישור של ביתר תל אביב רמלה שהיו שותפים למהלך הזה. מסירות, הזדמנויות, פסים, בסופו של דבר חדידה בעמדה הטובה ביותר בועט ומעלה את הקבוצה שלו ליתרון 1-0. אני גם צלם וגם מנסה. כן. אני לא יודע, לא שומע. אוקיי. מה אומר לך? אין שידור? אוקיי. טוב, ביי. מה הוא אמר?
כל החדר נפל, אין שידור. כל לא, מה? כל החדר נפל, אין שידור. כל החדר זה בערוץ? לא רואה? כן, וואלה. לא יודע מה זה אומר. הנסה, מה הוא מנסה? מחזיר את הכדור הזה אחורנית למספר 6 שם. עכשיו מגיע חדידה והכדור הזה נבלם. 6 זה היה שי גולן כמובן, אתם מכירים אותו מתוכניות הספורט. יש לך את הגול שלך, זה קראנו קליטו אותו, אבל השאלה אם הם סיימו אותו. אני סייר הרי ביקשתי שהקליטו. שווית. עכשיו מרי, איזה דהירה יש לו שם, מעביר את הכדור הזה לדדיה! לא מדויק, לא מדויק דדיה. חזק, אני לא שומע. כן, כן, אל תדאגי. ב-MCR גם... אז גם ה-MCR לא הקליטו. טוב. תעדכנו אותנו מתי להתחבר. ביי. הם הקליטו את הגול, הם לא. כל החשמל נפל בארץ. אז גם הם לא הקליטו את הגול? לא. מה? אני הקלטתי אותו פה. אז יש לך אפשרות אחר כך להזרים להם את זה? שהם מבקשו. אוקיי. הנה עכשיו המצב של ביתר תל אביב, ג'רסי. גם בדה שם, גם חדידה. אבל שביט יוצא קדימה. הפריצה של בני לוד. הכדור לבוא של מרי. מרי. הקאפי. סמיה. עכשיו גרבלי, כדור שוב לדדיה, לא מדויק היום עם המסירות שלו, אולי עכשיו, אולי אנואר מורד, אבל המתפרצת עם הצד השני, הנה, הנה הם יוצאים, החברים. הנה עכשיו ההזדמנות שם. וואה. ריינברג, תנתקו שנוכל להתחבר כי תפוס. תנסה עכשיו, בבקשה. תנסה, שי. או, עכשיו יש. עכשיו הוא מחייג. בוא נראה. רעש. הנה, אוקיי, התחברנו. מאה אחוז, ביי, תודה. יש להם את הגול? יש לכם את הגול?
או שאני צריך לדווח עליו. דיאגו סאליס, עכשיו אחת אחת! הנה! הנה זה! וזה חן ראובן! חן ראובן! אחת אחת כאן! דקה 21! היתרון של ביתר תל אביב רמלה החזיק מעמד בסך הכל 10 דקות, ועכשיו מגיע חן ראובן ומאזן את התוצאה. הדקה היא דקה 21. ביתר תל אביב רמלה אחת, בני לוד אחת. גול יפה מאוד, אבל כולם התלהבו ממנו. לא, הגול הראשון כאילו, שידרו אותו. שידרו אותו? שידרו אותו גול הראשון? כן, הקליטו אותו. הקאפי מאבד את הכדור. שבע זה רז שביט. איזה יופי, הם מניעים עכשיו את הכדור, לוד. סאליס.
למי מוסר את הכדור שם? אמרי, הנה עכשיו מגיע שם פיליפ אבו מנה. הכדור לברוש של משלה. דדיה. הנה ההזדמנות, זה לא נגמר. עכשיו אומרים לי נבדל. חדידה, איזה מתפרצת עם ג'רסי. ארמלי כבר ממתין. סמיה, לא טוב, ועכשיו הוא חסר בהגנה, אבל יש שם ארבעה שחקנים באדום. חדידה, כדור טוב, ארמלי ממתין, מגיע שם מייזן, טל מייזן, זה הילד. בן מייזן שמו, סליחה. שי גולן. בוא נראה עכשיו את המתפרצת הזאת. גרבלי מרחיק. אנו המורד. חן ראובן, כובש השער. אל משלה, מקבל את הדאבל פאס. איזה יופי. חזק מדי. מי בוא את הקר? 21. מי זה? 8? 6. 6 גולן. שי גולן עם החוץ. ארמלי. אח יאן של הכוכב הגדול זה היה ארמלי. עכשיו בוא נראה מה יהיה פה. מייזן, ממתין לכדור. דינה דינה קאפי, מגיע לנקות. הוא מפעיל עליו לחץ, אנו המורד, יפה.
רז שביט. הנה רז שביט. ממש. לא מדויק. סליס. הנה התקפה עכשיו, הנה התקפה, דדיה מעלה לרחוק, ראובן! עכשיו סליס, מחמי מגיע מרחוק! פיליפ אבו מנה. לא נגמר! הנה ההזדמנות עכשיו, מרי! הקאפי, שולח את הכדור הזה, מייזן ממתין לו. אוווה. הנה ארמלי, חולף על פני שחקן אחד, יכול לבעוט, גבוה. עכשיו כדור חופשי של ביתר, הכדור הזה יורד שם, ועכשיו מלקט אותו רז שביט. הנה ההזדמנות הכדור לברוש של מרי. מה אומר השופט? חוץ. הנה כדור חזק לברוש של שביט. כדור חופשי, לזכותה של לוד. איזה מספר זה? מה, שבועט? עשרים, יש שם... 21? נראה לי, כן. דדיה, הנה דדיה. דדיה בועט את הטיל החוצה. כדור קרן עכשיו לזכותה של עוד חן ראובן, כובש השער כבר ליד הכדור.
עם שישה שחקנים באדום בתור הרחבה. סמיה שם כבר מתמקם מצוין. רואי, הכדור שם נופל לרגליו של סליס. חן ראובן, הכדור טוב. הנה דיאגו סליס, אחורנית למרי! עדיפה מצוינת של קאץ. כדור קרן לזכותה של לוד וחן ראובן. הוא האיש שבדרך כלל לוקח את הכדורים האלה. והנה הכדור קרן. חן ראובן הוגח אחורנית. הכדור מגיע לשביט. הייתה שם נגיעת יד, השופט אומר לא. יהיה מעניין לבדוק את זה. אנואר מורד. שביט מחליף את הצדדים כעת. והכדור עכשיו משוטט שם, התקפות הם של לוד. דדיה, הכדור טוב, יורד לרגליים של ראובן, אבל עכשיו מגיע ארמלי. ההתקפה עכשיו של הכחולים, עבירה שם על חדידה. ממש עכשיו הכדור לעברו של ג'רסי, לא נגמר, בדש חוץ לביתר. לא נגמר, הנה הכדור חלש מדי. יוג'ין ינסה. סואל ארמלי עם הקרן. הכדור הקרן עכשיו של סואל ארמלי, אנחנו בתוך הדקה 38. האחיין של זי ארמלי לוקח את הכדור, הכדור מרחף שם. לא נגמר, אך גם הקאפי ונסה שם. אולי עכשיו תגיע המתפרצת, ארבעה שחקנים באדום. הכדור עכשיו לדיאגו סליס,
מה הוא יעשה? שולח את הכדור הזה רחוק למרי. מחכה לרש שביט שיצטרף. עכשיו הוא כבר מוקף בהרבה שחקנים. לא נגמר. אנו המורד. יכול היה לבעוט, אבל זה קצת רחוק מדי בשביל שחקן שכנראה לא בועט יותר מדי מרחוק. עכשיו מייזן. בן מייזן. עושה את המתפרסת. וואה! הייתה פה עבירה משמעותית. וכרטיס צהוב. וכרטיס צהוב לפיליפ אבו מנה. ידו חופשי עכשיו לזכותה של ביתר תל אביב. ועכשיו הכדור הזה עולה אל תוך הרחבה, עולה שם סמיה ולא נגמר. ועכשיו חדידה עוד פעם. זהו. כן. או, הנה עכשיו ההזדמנות של עוד. חן ראובן. שביט. אנסה ינסה לדוג את הכדור. עכשיו הפריצה של ביתר תל אביב, כדור טוב, הנה מייזן, צריך להיות פה פנדל, הייתה פה דחיפה.
הקאפי. חדידה. שי גולן. עכשיו ג'רסי. יפה. הנה ג'רסי, מעלה את הכדור. חדידה שם. וואו, וואו, וואו. לא נגמר שם. מי זה נבלם? יוג'ין אנסה. כדור טוב, עכשיו חדידה. זהו. עכשיו לוד לא תוקף את מימין לשמאל. אנואר מורד שחרר את הכדור מעולה שם לידי משאלה. הנה הכדור שם מרחף. מרי.
דיאגו סאליס. דיאגו סאליס עם הקרן שלו, דקה 46. הכדור מרחף שם, שביט! זה יהיה בפנים! מה אומר השופט? זה שער! יש שער! 2-1! וזה מספר 5, סמיה! כנראה הוא זה שכבש בתוך הערבוביה ברחבה! איזה מהפך עצום יש כאן! איזו דרמה מטורפת! הקרן של דיאגו סאליס, הערבוביה הזאת, וסמיה היה זה שדחק שם את הכדור! שער שלישי כמדומני של סמיה העונה! וביתר תל אביב הוליכה אחת, כעת היא בפיגור של 2-1. חן ראובן עכשיו, הנה עוד מצב, ואוי, אוי זה היה קרוב, שביט. תקשיבו לי חברים, יש לי פה סיפור חם ולוהט, גורם מסביב להנהלת בני לוד אומר, אם היום הפועל כפר סבא לא מצליחה לנצח, יצחק שום עשוי לפנות לסולימן אסברגה, הוא מאוד מתרשם מהעבודה שלו בבני לוד במחזורים האחרונים. רגע, בוא נראה את ההזדמנות עכשיו, חכה, עוד אחד, פיליפ מנה, הכדור הזה בחוץ. זה מה שאומרים. גורם בסביבה של בני לוד אומר לא מן הנמנע, גורם עכשיו רגע אנואר מורד, הכדור הזה בחוץ. רגע, עוד אחד, יואו! כמעט. רז, וזה בלי, רז.
וזה בלי אנס דבור שלא משחק היום בגלל חמישה כרטיסים צהובים. בוא נראה אם נחכה לקרן הזאת של לוד, אולי זה השלישי. לוד לוחצת בצורה מדהימה, הנה סליס, הקרן, אוי, ויהיה פה כדור קרן נוסף. איזה אווירה יש כאן. לא, חמישה כרטיסים צהובים, אז הוא מרצה את העונש. בסדר, ויקטור מרי בסדר, אבל מישהו שצד את עיני לפעם הראשונה, עונה מספר 6, אנואר מורד, הוא משחק על תקן הקשר האחורי במקומו של דיאגו קצ'ובה הפצוע, יוצא מגדר הרגיל. סליס! אוי, איזה הצירה שם של קאץ. ועכשיו בואו נראה אם ההתקפה יכולה להיות... ושם... הנה קרמקובה, הנה קרמקובה מהיר כמו סילון, הקפי, הנה זה שוויון! איזה משחק! חדידה אני חושב שכבש, כאן צריך לראות את זה, הפריצה הייתה של קרמקובה, הכדור שם משתחל ברחבה, 2-2, אנחנו צריך לראות את זה שוב, אבל איזה משחק יש כאן, אנחנו בתוך הדקה ה-55, איזה משחק! ביתר תל אביב חוזרת, החילוף הזה של קרמקובה עשה את זה. כדור חופשי לביתר תל אביב, הקאפי, הקפטן,
אחורנית לימש. שוב הקאפי, הכדור הזה גבוה לעברו של פישלר. קרמי קולט. סמיה, עכשיו סליס, איזה משחק יש פה, מדהים, הדרבי השפלה. רז שביט שולח את הכדור לבו של מארי. סליס מגיח. הנה כדור טוב. הנה 16, רועי דיין. הנה הכדור הזה עולה שם, לא נגמר, יוג'ין אנסה. הנה יוג'ין אנסה. הנה, הנה עדיין יוג'ין. משך את הכדור זה לקרמקובה, בחוץ. סליס, אל מארי, היא עדיין במארי, לא נגמר, רז שביט, הבלונדי, משאיר את הכדור הזה לתשע, לכן ראובן, רגע, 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 הנה עוד אחד, החוץ. דדיה היה זה שבא. ועכשיו שוב סליס, האיש שלוקח את כל הקרנות, דייגו סליס. הסליס בהתגלמותו. דקה 59. סליס עם הקרן. הכדור נעדף לא טוב. אבל קרמקובה. השחקן עם הקובה. הקאפי. קרמקובה. זה היה שער, גם אצלנו היה,
זה היה שער עצמי, גם אז מפה, בלי מוניטור, קשה לראות בדיוק מי זה היה. אנחנו נברר את זה אחר כך, אבל המשחק שוצף וקוצף. איזה מספר? מי השחקן? כי הוא על הגב. 17 בן גרבלי. ברן גרבלי הוא הבלם, הוא בלם, עלה היום בהרכב הפותח. רגע, יוג'ין ננסה. כן, כן, היה מצב טוב. ושיהיה. שיהיה, אומרים לי אוהדי ביתר רמלה שאתה שיחקת פה עונה אחת או שתיים, אומרים לי מתי שיהיה יבוא לאמן כאן כבר, זה היה פה שחקן מאוד מאוד אהוד במועדון הזה, שיהיה. אבל אם אתה זוכר, שיהיה נפלא, נפלא. קרן עכשיו של עוד, חן ראובן, הכדור מרחף שם בתור הרחבה. הנה עכשיו מגיע שם סליס, זה לא נגמר, הגיע כדור חוץ. שיהיה, אני נזכר פה במאמנים גדולים שימנו בביתר רמלה, אני לא יודע אם אתה זוכר את סמואל רזניק, זיכרונו לברכה. היה מאמן בביתר רמלה וקודם לכן בביתר ירושלים, נכון, בביתר ירושלים, הוא... נכון, הוא העלה את ביתר ירושלים ב-68 לליגה הראשונה, והוא היה אותו, הוא המאמן באותו משחק מפורסם בבלומפילד ב-68, כשאוהד של ביתר ירושלים, חייל, פרץ לקר הדשא עם אוזי שם וניסה לעצור את רוני קלדרון, אתה שיחקת אותו באותו משחק, נכון? עכשיו, תספר לי על האגדה הזאת, אם זה נכון, שכשהחייל פרץ לקר הדשא, אתה רצת ליוסי חכם ואודי רובוביץ'. יאללה, איזה סיפור מטורף, איזה סיפור מטורף.
פישלר, עכשיו הלחץ של האדומים. איזה לחץ שם על, על ההגנה שם של ביתר תל אביב של קאץ. דיאגו סאליס, אנחנו בדקה 68. סאליס, כדור חזק שם. קולט את זה, קאץ. מרי, כדור טוב לסאליס. נבלם, עכשיו הכדור עכשיו של יוג'ין אנסה. אבו ניל צריך לעשות את הלחץ על רועי דיין, אקס מכבי תל אביב, איך הוא יידרדר עד לפה. עכשיו התקפה מצד שמאל. הנה הקאפי, הקאפי דוהר קדימה. קרן לזכות ביתר. חדידה. גיא חדידה. רועי דיין מאבד את הכדור, איבוד כדור מטומטם, וגם שביט נעצר. פיליפ אבו מנה. סאליס. סליחה, זה מספר 10, אבו ניל. דדיה, הכדור שם אולי נגע ביד, לא? אבו מנה. עכשיו סאליס, משאיר כדור מעולה לפיליפ אבו מנה, יכול לבעוד, מכניס את הכדור לזולחות הרבה, מרי!
סמיה, כדור מעולה. עכשיו ההתקפה מצד ימין. הנה מרי, קרן ללוד. כדור, כדור קרן לזכותה של לוד. סליס, זה תמיד האיש עם הקרנות, מאוד כישרוני. דיאגו, על הדיאגו מרדונה סליס, הכדור מרחף שם. כדור טוב, סמי מרחיק. הנה הקאפי, לא מוותר, הקפטן. הכדור מרחף שם, ליעד אל הביד. בוניל, סליס, לא נגמר, שביט, מי יפקיע את הגול? הנה אמיר בוניל. דדיה. איי, איי, איי. עכשיו יעד אל עמיד. כבש צמד מול כפר סבא, המפורקת. קרמקובה. איזה שם, שם של עצנית, שולח את הכדור ליד אל הביד, אין נבדל, אל הביד יכול להעלות, אוי איזה ביתה. הכדור הארוך אל יד אל הביד הכישרוני בין ה-17, אוי כמעט. מי יוצא?
20? כן. כדור טוב של עביד אל עביד. כדור טוב, אנואר מורד, מצטיינים שהיום. עכשיו דדיה. הכדור מרחב שם, כמעט נפל לרגליים של גרה שביט, יואו. אנואר מורד. אמיר אבוניל, הכדור מרחף שם, אוי, הייתה שם נדעתי נגיעת יד של האדומים, והמשחק הזה לא נעצר, ועכשיו ההזדמנויות המעולות האלה של... כן. למה? הוא הוכנס במחסית השנייה, הוא הוכנס, הוא משחק כעת, הוא במחסית השנייה הוא נכנס, הוא משחק, ובכלל... אבל הוא לא מי יודע מה. כן, כן, הוא שחקן מוכשר, אבל הוא משחק במרכז השדה, והוא לא מראה מי יודע מה, היכולות, הזכורות שלו יותר ממכבי תל אביב, ממכבי נתניה. אבל בביתר תל אביב רמלה הוכנסו שני החלוצים, גם קרמקובה, מספר 99. ג'רסי. קרמקובה עכשיו. וואי, איזה התפרצות שם. המומנטום של לוד. יוג'ין ננסה, דולק שם אחרי הכדור. מנסה ללכוד אותו, אבל מורחק על ידי סמיה. הנה ההזדמנות עכשיו של ביתר תל אביב.
הכדור הזה עולה שם על פי השאר, והכדור הזה מורחק. הופ! הנה יד אל אביד. הנה הזדמנות עכשיו מצוינת, קרמקובה, אוי, קרוב. לא שמעתי. הכדור של רועי דיין, גדל במחלקת הנוער של הפועל תל אביב. בסדר. אצלי זה בסדר. רועי דיין. ג'רסי הוא המגן הימני. הנה רועי דיין, הכדור לבו של הקאפי. יוג'י ננסה. חוזר הכדור לשי גולן. ג'רסי, המגן הימני היום, במקומו של פרסלי. הנה יד אל הביד, כדור מעולה. מתעופף שם קרמי. אבו ניל, עכשיו משאלה. הנה, הנה ההזדמנות, רז שביט, כדור מצוין, שולח את מרי. רק לפני שיצא, הוא עוצר את הכדור, והחברים שלו מחכים שם. אוי, לא מדויק. גם שטח היה שם. המתפרצת עכשיו. המתפרצת של קרמקובה. לא, זה יוג'ין ננסה. יוג'ין ינסה עם הכדור. הרבה שחקנים שם, גם יד אל הביד, גם קרמקובה. הם הוציא את הכדור הזה החוצה לרועי דיין. הנה נעשה, הנה נעשה. קרן. חדידה, אל יוג'ין ננסה. אחורנית להקאפי, הכדור הזה עולה בסיבוב.
הנה ההזדמנות של חדידה! והגלישה המדהימה של שביט. הסיל פה אולי שער. רגע, יהיה פה חילוף, 77 ו... שי גולן. הכדור הזה יורד. עכשיו הכדור של קרמקובה. בין ארבעה שחקנים, איזה כדור מדהים! איזו עדיפה! וואו. כדור טוב, יד אל הביט וקרמקובה יכולים לעשות את זה. עדיין אל הביט מסתבך מול ארבעה שחקנים, למה הוא חיכה הילד הזה? יפה, הנה שטח. משלה, לוקח באיטיות את הזמן. הנה משלה. משלה. שביט שם. שלוש דקות תוספת זמן. הנה סליס. הוא יצא כבר. עכשיו אולי זה אחת התקפות האחרונות שם. אמיר אבוניל. שטח מבקש את הכדור. מחפש את השטח הרג. אבוניל עם שלושה שחקנים מולו. שולח את הרוחב. הכדור הזה מורחק. עכשיו ביתר יכולה לצאת. אבל הנה מגיע שם אנואר מורד. מתנפל על הכדור. עדיין 2-2. כל קבוצה רוצה לסיים את זה עם נקודות. גרבלי, כובש השער העצמי, שולח את הכדור הזה לעברו של משעי... גרבלי. מורד.
הנה גיא שטח. לוקח את השטח, יכול לשחרר את הביתה. המון שחקנים שם, ניסה לחדור, אולי לחסות את הביתה. הקהל עצבני עליו בטירוף. הנה המתפרצת עם הקאפי. ביתר תל אביב דולקת קדימה. עבירה שם. הנה כדור חופשי ליד הכדור. טימותי אטמנואן. טימותי אטמנואן. שחקן זר. בשורותיה של לוד. למקרה אם טעיתם, אם הוא נולד בלוד, אם הוא גדל בלוד. טימותי אטואן, ההזדמנות של לוד, אולי זאת האחרונה. נגיחה אחורנית, אוי, הצירה מדהימה שם של קאץ. זה כמעט היה שער. טימותי אטואן. הכדור על פי הקו השער. הנה לא נגמר. הנה לא נגמר אנואר מורד. עכשיו מגיע סמיה. מספר 5. לא השחקן שאתה אמור לראות אותו עושה את הדריבלים. אבל מי מגיע לעזרתו? משאלה. נבלם לחוץ. זהו. נגמר. 2-2. אחלה משחק. שם לאחר.